לצחוק, לגדול בידיים טובות. מילת היום שלנו היא בית, משפחה, תקווה, חיבוק, דמיון, געגוע. התשובה היא... ברחוב הכי קסום, אופניק וסיוון מדברים עם הילדים על המילים הכי חשובות. מה תעשי דבר ראשון כשתגיעי הביתה? לנדן בזה לכולם חיבוק. במיוחד עכשיו. ששש, את לא רואה שאני מחבק. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו. רחוב סום סום, מילת היום. סדרה חדשה בקרוב רק בהופ.